לגובה 2000 עם הרוח שמאלית של 1-6, צ'רלי אנקי צ'ארלי. חיפה שלום, צ'רלי דלטה ג'וליאט. דלטה ג'וליאט, חיפה שלום. צ'רלי דלטה ג'וליאט, חניך בסולו, מחלף דרום, 1500, לך לנחיתה לפי אינפורמיישן נובמבר. דלטה ג'ולי, שמו 1500, דווח בדגלים, עשו בשימוש 1-6 והלחץ 3-0-1-3. 3013, שומר 1500 לבד גלים ומדווח, מסלול בשימוש 1-6, צ'רלי דלטה ג'וליאט. צ'רלי גולף אוסקר, מעוניינים לפנות לחניה? מעוניין לעשות 1-8-0 לחניה, אני צ'רלי. צ'רלי גולף אוסקר, 180 לחניה, מושר. 180 לחניה, גולף אוסקר. צ'רלי אנקי צ'רלי, נכנסתי ברוח שמאלית של 1-6. צ'רלי אנקי צ'רלי, אני מחכה בהקפה מספר 1-1-6. 1-1-6. דלתא אלפא ינקי, ויתור 2000? חיובי אלפא ינקי, תתפסי. דלתא ינקי, הוא דווח 2000 במחלף דרום, נגדית מתחתיך, צפנה 72,500. לא דווח 2000 במחלף דרום, נגדית מתחתיך, דלתא אלפא ינקי. דלתא וויסקי קילו, מוכן להזיבה. דלתא וויסקי קילו, שנקים מהמפנה, תתיישר מסלול 1-6. אוקיי, מתיישר 1-6. צ'רלי, תאריך מעט, הייתי מרוח לאפשר התיישרות. יש עכשיו מתיישר. מעריך, צ'רלי, קיצר. צ'רלי, וויסקי קילו, מרשה זיבה הראשוני, 2000 עם הרוח של 1-6. 2000 עם הרוח 1-6, צ'רלי, וויסקי קילו. בת גלים, 1500, צ'רלי, דלטה ג'וליאט. דלטה ג'וליאט, מעוניין דרך צלמת של 1-6? לא, אני חושב שאני יכול לעשות את זה ישירות ל-1-6, צ'רלי דלטה ג'וליאט. צ'רלי דלטה ג'וליאט, בשלב זה שמור 1500 לכיוון פיינל רחוק של 1-6, מיד אישור הנחה. שומר 1500, צ'רלי דלטה ג'וליאט. צ'רלי וויסקי קילו, ארוך 1-4-0, חמישה קשרים, מסלול 1-6, רשאי להמריא. רשאי להמריא, צ'רלי וויסקי קילו. צ'רלי דלטה ג'וליאט, קשר עין לפניך דיימונד בפיינל של 1-6? שלילי, אין לי קשר עין, צ'רלי דלטה ג'וליאט. צ'רלי דלטה ג'וליאט, יכול להנמיך פיינל 1-6, גישה ישירה מספר 2, לפניך פיינל, אני קשר עין שניכם. מנמיך לגישה ישירה ל-1-6, צ'רלי דלטה ג'וליאט. צ'רלי ינקי צ'רלי, ארוח 1-4-0-5 קשרים, מסלול 1-6, רשאי הנחות. ועוד רשאי, צ'רלי ינקי צ'רלי. דלתא אנקי, עבר פלוטו 1-8.4, להישמע. פלוטו 1-8.4, להישמע. ינקי צ'רלי, 180 מאושר, תוכל רק לזרז פינוי מעט. 180. צ'רלי דלטה ג'וליאט, אישור מאוחר, רוח 1-4-0, שישה קשרים. אישור מאוחר, צ'רלי דלטה ג'וליאט.
תודה רבה, צ'רלי נגד צ'רלי. עד. צ'רלי דלתא ג'וליאט, 1-6, ראש העין חוד. ראש העין חוד, צ'רלי דלתא ג'וליאט. ויסקי קילו, אלפיים בת גלים, חף דרום. אלפיים בת גלים, חלף דרום, שר ויסקי קילו.